رنا حيظل ركيزة طبخ بدالية الكرمل. يوم ناشف سيوم. نخان היום ערכנו מסיבת סיום לפרח, כל החונכים וכל החניכים מכל הפרויקטים התאספנו פה במתנס החדש, ומה שהיה שבהתחלה ערכנו תונסי חדיד שעשה לנו מופע ממש מהמם והיה ממש שובה שגרה, כולם נהנו, הייתי יכולה להרגיש את כל השמחה וכל ההתלהבות שהייתה. ועכשיו אנחנו הכנתי שני סרטונים, סרטון לבית ספר חדשנית וסרטון לבית ספר יסודי בית, עם כל הפעולות והתמונות שעשינו במהלך הפעילות. ואיך את היית מסכמת את הפרח בדליה? קודם כל הייתה שנה ממש מוצלחת, שנה מרתקת, מלאה בפעולות ממש מהנות מרתקות. השגנו ממש קידום מבחינה לימודית או מבחינה חברתית או רגשית עם החניכים. הייתה ממש הצלחה וכל הכבוד לכל החונכים שאכן השקיעו ונתנו מכל הלב וממש היו מאמצים אדירים מצדם. אני אומרת להם כל הכבוד ותמשיכו הלאה. את ממשיכה הלאה עם הפרח או שאת מסיימת פה? אני אגיד לך, את האמת, עכשיו החונכים כולם כתבו מכתב וחתמו עליו שרוצים שגם אני אמשיך איתם בשנה הבאה. וזה באמת מעיד על ההצלחה של השנה שהייתה. הייתה הצלחה ממש ממש גדולה שעובדה הם רוצים אותי שוב. אז אני ממש מודה להם ועל כל רגע שמח שחוויתי איתם. אני רואה, את מתרגשת, מדברת, יש לך דמעות בעיניים גם. פרידה קשה? מאוד. פרידה שלי גם מהחונכים, אני אגיד לך, אני מאוד התחברתי לדליה, אני מאוד התחברתי לחונכים. החונכים בעצמם מאוד התחברו לחניכים. אז באמת, אני עומדת בפניי פרידה ממש קשה. ממש. היה לנו קשר חוץ מחונך ורכזת של חברות. קשר של ידידות, קשר של אהבה שמבוסס על קשר של כבוד הדדי והערכה והערצה. אז באמת אני ממש... מבחינת הילדים, אתם השגתם את המטרות איתם, ואיך ההרגשה גם של הילדים? הרגשות יוצאים חוויה מעולה. הם נהנו בפרח, הם מודים על ההזדמנות שנתנו להם להשתתף בפרויקט הזה. פרויקט פרח הוא פרויקט ממש אנושי, שנותן הזדמנות לכל ילד, ונותן הזדמנות לכל חונך. אז אם תראייני עוד חניכים, אז תגלי עד כמה הם נהנו בפרויקט. יש חונכת שסיפרה כי החניכה שלה מאוד אוהבת אותי, למה? כי נתתי לה הזדמנות להשתתף בפרויקט. אז אפשר לנבא את כל הרגשות ואת כל החוויות שבהם הם ממש חוו. זאת אומרת, כל ילד חווי פה משהו ורק צריך לגלות את זה, כאילו ל... ברור. החונכים עבדו על מיצוי כישורים, על סגירת פערים או בתחום הלימודי או בתחום החברתי, נתינת ביטחון עצמי, מתן כיף בחיים. וכל זה העניק להם החונך, שנתן באמת מכל הלב. רנה, אני מודה לך. ואני גם לך. תודה. רק אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולהודות לכל דליה ולכל תושבי דליה שנתנו לי את ההזדמנות הזאת להכיר אותם ולהתיידד איתם ולהתחבר אותם ולהכיר אותם מקרוב. ממש אני מגיעה מכפר אחר, מתרבות אחרת, אבל באמת הרגשתי שאני אחת מכם, לא פחות ולא יותר. אני מודה לכם על כל ההזדמנות הזאת, ובסוף אני מודה לפורטל הכרמל, שבאמת מלווה את פרח, את כל הפעילויות של פרח, ועוזר לנו למסור ולהוביל את הקול שלנו ואת המסר של פרח. חונך פרח יוסף מקלדה, אנחנו רואים היום הרבה ילדים, הרבה חונכים, היו הורים גם, איך אתה מגדיר את הפעילות? קודם כל אני מאוד שמח, היות שיש פעילות כזאת. אני את האמת, זאת השנה הראשונה שאני נחשף לחלק האזרחי שלי בחברה, ואני מאוד שמח להיות מעורב, והשנה הזאת מבחינתי האישית מאוד פוריה. הכרתי אנשים חדשים, ילדים אחרים, ועם כל זה אני חושב שיש לי עוד טעם בעתיד שאני אסיים את העבודה שאני נמצא בה עכשיו לחברה, וגם לתת לחברה שלנו להצליח כמה שאפשר. מעבר להיות הפרויקט שזה כאילו מלגה מסוימת, מעבר לזה, אם יש מעורבות חברתית, כאילו מעבר לשעות המסוימות? אני חושב שהעניין הכספי הוא עניין סמלי.
כי בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על סך של 4,000 עד 5,000 שקל, שזה המלגה, זה לא מה שחשוב. החשוב לנו זה יותר העניין החברתי, להכיר את האנשים מקרוב, כי כל עוד שכל אחד מאיתנו נמצא בעבודה שלו ולא מכיר את האנשים בתוך החברה, אני חושב שזה לא נותן לנו כלום. אני מבחינתי העניין הכספי הוא עניין סמלי. החשוב לי זה לשבת עם הילדים, להכיר אותם, להכיר את הבעיות, גם אני בתור אבא לילדים, בדרך גם הילדים האלה אני יכול לדעת איזה בעיות יש לנו, ובלי הרבה סיסמאות, סך הכל באנו לעשות את העבודה בכיף, ולא התחשבנו לא מבחינת שעות ולא מבחינת שום דבר, וזה הכיף שבדבר. היו לכם חסרונות, או יש דרישות מסוימות מפרח שאתם שהיה חסר כאילו, או מורגש שהיה חסר? הדרישות שהיו מבחינתנו זה להיות רציניים, קודם כל מבחינת הדרישות והכל, אני חייב לציין גם מבחינת האנשים שעסקו בתחום הזה, הרי זה לא רק החונכים ולא רק המרכזת שאני רוכש לה המון כבוד, ולדעתי שעשתה עבודה מצוינת, ובנוסף לזה זה גם חלק בעשייה, זה מחלקת החינוך במועצה, גם ראש המועצה, כל אחד שנתן חלק, זה גם ההורים, ולדעתי בחינוך כל אחד יכול לתת את הסיסמאות שהוא רוצה, אבל בסופו של דבר, אם אין שילוב של ההורים, של האבא, של האמא, של הילדים, של המורים, של המועצה, של כל הגורמים שמכוונים, רק ככה יהיה לנו הצלחה, ואני שמח שבשנה הזאת אני הרגשתי בעצמי מאוד יפה, הרגשתי טוב, ובסופו של דבר זאת עשייה שאני חושב שצריך לעשות אותה כל הזמן. היית רוצה להמשיך בפרויקט הזה? אני בפרויקט הזה כן, אני רוצה להמשיך את ההמשך שלי של שנה הבאה, היות שאני כבר לקראת סיום של התואר השני, אני רוצה לעשות את זה בהתנדבות. 4,000, 5,000 שקל שאני הולך לקבל, אני רוצה לתרום אותה לאיזה מוסד שיכול להיות, כי בסופו של דבר מה שחשוב לי זה העשייה ולא הכסף. אני עשיתי באוניברסיטת חיפה, סיימתי קרימינולוג, וכיום אני בחוג ללימודי ארץ ישראל. כמובן שאני שוקל בהמשך לקראת חודש העשירי אם להמשיך לדוקטורט או להמשיך לתואר אחר במשפטי. זה קצת משהו בעייתי כזה, קרימינולוגיה. במה תעסוק? כמובן שבלימודים אין מגבלות, תמיד אפשר להתמחות בכל מיני תארים, בכל מיני לימודים, זה לא הבעיה. הכי חשוב, גם אני מגלה היום כמה שלמדתי, אני בעצם לא יודע שום דבר. סך הכל אנחנו... כל אחד שמסיים תואר זה לא אומר שהוא יודע את הכל, אבל בסופו של דבר אני רוצה להגיד לך משהו, שהשמיים הם הגבול, ובכלל יכול להיות בכלל ללך לתחום אחר בחיים. יוסף, תודה. תודה לכם, ואני מאוד שמח שאתם לביתם אותנו כל השנה. הרבה כבוד ומחזיק לכם אצבעות. חדיל חייבי. חדיל, אין סוף אינתי? חמס. אינתי في בירח? نعم اي معلومه نيروز شو بتقدر تحكي لي على البلح بحب اني احكي على البلح انه يعني كثير يعني انه يعني هيك يعني يعني بيعطونا انه نعمل شو ما بدنا نحن نحن بنحب هيك وبنحب انه انا بحب اني اقول انه البلح ان شاء الله اما يعملوا لسن الجاي او الاولاد ثاني او ينبسطوا وكمان انه البارح يعني بخلينا هيك نكون يعني بخلينا مثلا انا وياها صديقات ونظل مع بعض يعني بخلي الصديقات تجتمع ونظلوا مع بعض يعني بناي مدرسه هذه باه مدرسه باه حسيتي مثلا انه في تقدم عندك مثلا في التعليم ساعدك أنا البارح بساعدني أما أنا بخلص وظائف لأنه بكونش علي وظائف أما إشي مثلا مش عارفته بسأل معلمتي بتترجم لي إياها وساعدها أنا بفرح يعني وكلنا يعني هيك يعني كلنا في البارح على نفس المستوى وشو بنعمل بنعمله مع بعض يعني بارح جمع هلا شو اسمك؟ هيا عاصم هيا هيا صفيتي 5000 من اي مدرسه ابتدائيه بقى شو بتحبي تقولي اليوم للمعلمات البارح وللبارح انه كثير ساعدونا في التعليم وخلونا ننجح بتتمني اشي للمعلمات وللاولاد اللي كانوا معكم النجاح وانه يعملوا بعد سنه البارح عشان ينجحوا كمان الاولاد الثانيين אונסי חדיד, רנה הזכירה היום שהייתה פעילות איתך עם הדרבוקות. מה אתה יכול לספר על הפעילות הזאת?
אכן זה מה שהיה היום. רנה והפרח הזמינו אותי. היה אירוע מאוד נחמד, שיתפתי גם ההורים, גם החניכים, היה פה גם הורים. שיתפתי כולם ביחד, עשינו מופע מאוד מאוד, לפי דעתי היה מוצלח.